סייעתא דשמיא, כמו בכל מוצאי שבת קודש, יש לנו את הפינה הגבוהה של הבעל שם טוב הקדוש, איזו סגולה להצלחה, לפרנסה טובה, בעזרת השם, לישועה גדולה של כל עם ישראל. אומר הבעל שם טוב הקדוש, זהו מדרגה גדולה שיראה תמיד את הבורא יתברך בעין שכלו, כמו שמסתכל על אדם אחר. ויחשוב שהבורא יתברך מסתכל גם כן עליו, כמו אדם אחר שמסתכל עליו. שיהיה תמיד במחשבה זכה וברורה, יחשוב שהבורא יתברך מלא כל הארץ כבודו, ושכינתו תמיד אצלו, והוא דק מן הדק, והוא אדון על כל המעשים, והוא יכול לעשות כל שאני אחפוץ, ולכן אינו יפה לו, אלא רק לבטוח בו יתברך. ויחשוב שמסתכל על דברים גשמיים, כן מסתכל בשכינה שהיא אצלו, וזה העבודה בקטנות. שאדם מדמה לעצמו כל הזמן שיש עליו השגחה, שהקדוש ברוך הוא רואה אותו ונמצא איתו, אין לו פעם משום דבר. הוא לא מייחס חשיבות לשום דבר שולי. הוא יודע שרק הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. אין עוד מלבדו. כמו שדוד המלך אומר, גם קילר בגי צל מוות לא יראה רע. למה? כי אתה עמדי. מסופר על קבוצת נערים שהיו חיים בבגדד. הם היו הרבה חוגגים, עושים הרבה מסיבות. היו יושבים בערב, עד מאוחר, עד השעות הקטנות של הלילה, והיו מספרים ורוקדים ושרים. יום אחד התחיל אחד מהחבורה הזאת לספר כל מיני מעשים מפחידים, סיפורים על בתי קברות, על כל מיני מתים. שמעו אותו כל החבר'ה, התחילו לפחד. אחד מהם אמר, הכל שטויות, אני לא מפחד משום דבר. אתם רואים את כל הדגים שיש כאן? אני יכול עכשיו לקחת אותם, ללכת לבית הקברות ולתגן את הדגים ולחזור לכם. אמרו לו, יש לך אומץ באמת לעשות דבר כזה? אמר להם, כן. אמרו לו, בוא נראה. הלך אותו אחד, אותו בחור הזה, היה לו אומץ, לקח את הדגים, הביא מנגל, הביא פחמים, הדליק את האש שם ליד אחד הקברים שהיו שם, והתחיל לשים את הדגים ונפנף. וכך הוא עושה. היה באותו זמן ירח מלא. אחד הבחורים אמר, אני חייב ללכת לשם לראות מה הוא עושה. הוא מגיע באמת, רואה את החבר שלו שם ליד אחד המצבות, עושה מנגל, כאילו שום דבר, לא מפריע לו. יש שם קברות, מתים, שום דבר, לא מפחד מכלום. והוא ככה עושה הכל בכיף. הלך מאחורי אחד המצבות שם, קרוב, סמוך לאותו קבר שהוא שם עשה את המנגל, והוא רואה שהוא באמת שם את הדגים, עושה אותם על האש. הריח של הדגים עלה באף שלו והתגרה, היה רעב, רצה לקחת אחד מהדגים, הושיט היד שלו ככה לאט לאט, פתאום הזה שעושה שם את הדגים ראה את זה, לקח את הסכין, נתן מכה חזקה עם הסכין על היד שם, ואותו אחד לא רצה לצעוק שם, הוזיז את היד שלו וככה התאפק מאחורי המצבה. עד שאותו הבחור הזה סיים לעשות הכל, לקח את הדגים והלך משם. הבחור הזה שהתחבא, היה הכיר דרך קיצור, הלך מהדרך הקיצור והשיג את החבר שלו, הגיע לחבורה שם. בא אותו חבר עם הדגים, אמר להם, אם אתם רואים, הייתי שם בבית הקברות, ליד איזה מצבה, עשיתי שם את הדגים, ונספר לכם משהו. איך שאני עושה את הדגים, פתאום אחד מהמתים התעורר, הוציא את היד שלו, לקח אחד מהדגים, איך שראיתי את זה, לקחתי את הסכין, נתתי לו מכה על היד, החזיר את היד וזהו. מאז שום מת לא מוציא, שום יד, שום רגל, שום דבר. והנה, הכנתי לכם את הדגים, אתם יכולים לאכול. שמע את זה אותו חבר, זה שהושיט היד, הוא הושיט את היד שלו עכשיו, והראה לחבר שלו, אמר לו, שום מת לא הוציא את היד מהקבר. זה אני הייתי שם, רציתי לו באמת שאתה נמצא שם, והנה הסימן, הראה לו את הסימן של הסכין על היד שלו. כל החבר'ה היו מבסוטים, צחקו מהמקרה הזה, והנה עבר תקופה, יום אחד היה יום כזה סגרירי, היה רוחות חזקות, ברקים, רעמים. התחילו לדבר שוב פעם מעשים מפחידים מבתי קברות. אמר להם אותו אחד שעשה את הדגים, אז אמר להם, אני לא מפחד משום דבר. אמרו לו, תראה, אז היה ירח מלא, עוד היה קצת אור. היום תראה, זה יום סוער, עננים, רוחות, ברקים, רעמים. אמר להם, אני לא מפחד. אמרו לו, אתה יכול ללכת עוד פעם? אמר להם, כן. אמרו לו, אנחנו נותן לך יתד, אתה תלך, תיקח את היתד הזאת, תתקע אותה ליד איזה קבר של פלוני. ונראה אם אתה מסוגל לעשות. אמר להם, אני מסוגל. לקח את היתד, הלך לבית העלמין, היה רוחות חזקות שם,
הם שם בגדד היו לובשים גמיס, כמו מין ג'לביות כאלה. הוא מגיע לשם, מגיע לבית העלמין ליד המצבה שאמרו לו, לקח את היתד הזה עם פטיש, נתן מכה חזקה ותקע אותו באדמה. רק מה? הוא לא שם לב שהוא תקע את היתד על הגלימה הזו שלו, על, על החלוק הזה שהוא לבש. והוא בא ללכת, פתאום הוא לא מצליח לזוז. הוא מנסה למשוך ככה והוא לא מצליח. התחיל לצעוק, והרעמים והברקים שם, והוא רואה, כבר, היה נראה לו כבר שהוא רואה את המתים שם, כאילו תופסים אותו ורוצים למשוך אותו אל הקבר שלהם. והוא צועק, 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 לקח את האדם שלו, התחיל למשוך, למשוך, למשוך את החלוק שלו, עד שבסוף הצליח להשתחרר, ברח משם כל עוד נפשו בו. כשהוא הגיע לחברים שלו, הם ראו אותו לבן כמו סיד. אמרו לו, מה קרה? הוא צריך לספר להם מה שקרה, כשתפסו אותו המתים, רצו למשוך אותו לקבר. הם הסתכלו עליו, ראו שבחלוק שלו יש חור, הבינו שהוא תקע את היתד בחלוק שלו, וזה מה שבעצם תפס אותו. אמרו לו, תשמע, מה שהיה זה בגלל שאתה תקעת את היתד בחלוק שלך, אמר להם, מה פתאום, אני הרגשתי שתופסים אותי ורוצים למשוך אותי. כמה שדיברו לא עזר, הבן אדם הזה נפל למשכב, עבר איזה חודשיים והבן אדם הזה מת. ממה עומד? מהפחד. היום המלחמה האמיתית של האדם זה המלחמה בפחד. מה עושים האויבים? הם מטילים מורח בלב אלה שהם רוצים להילחם בהם, נותנים להם לראות כל מיני דברים, משדרים להם דברים, מדברים כל מיני דברים, אנשים רואים כל מיני סרטונים, כמו שהוציא עכשיו החמאס, עם כל מעשה הזוועה שהם עשו, אם זה הראש של החיזבאללה, שבמשך כמה זמן אמר שהוא הולך להגיד דברים, וכולם ציפו, מה הוא יגיד, מה הוא יגיד? זה המלחמה האמיתית שלהם. הם קודם כל מטילים מורח בלב מי שהם רוצים להילחם בהם, ומי שרואה את הדברים האלה מתחיל לפחד. הפחד הזה משתק את האדם, מנמיך את המערכת החיסונית שלו, ואז אנשים נכנסים לכמו אפתיות, נכנסים לייאוש, ולא מבינים שרק בורא עולם הוא עושה ומנהל את הכל. אומר רבי נחמן מברסלב, צריך לדעת שהכל מיד השם, ובעת ניסיונות ואיסורים חס ושלום להישמר מעצבות ומייאוש, ולא לחשוב כי אין חלילה מוצא, רק צריך לזכור ולהאמין שהשם יתברך יכול לעזור תמיד. וגם זה מבואר במאמר חז"ל, כמו שאמרו, ואל תתייאש מן הפורענות. כלומר, אם נלקעת חס ושלום בפורענות ואיסורים, אל תתייאש מן הישועה, רק קווה תמיד אל השם יתברך, ובקש ממנו ישועה ורחמים, ובוודאי יושיע. כי השם יתברך מושיע תמיד לאדם הקורא אליו באמת. כמו שאומר דוד המלך, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. על כן, גם אם נפל חלילה לשאול תחתיות ברוחניות או בגשמיות, צריך לזכור שאם יתגבר לשוב אל השם יתברך אפילו מן החטאים והעוונות, וההתרחקות הגדולים ביותר, בוודאי יעזור השם יתברך לאדם שיתקרב לאמת כראוי. ואדרבה, כאשר פונים אל השם יתברך מהתרחקות גדולה באמונה פשוטה באמת, הרי זה חשוב ביותר אצל השם יתברך, כי השם יתברך יודע את הקושי של המניעות והבלבולים שמפריעים לאדם ביראת השם וקיום התורה, ובפרט האדם שנתרחק מאוד מהשם, קשה לו ביותר לפנות ליראת השם וקיום התורה, אבל בהתגברו ובפנותו אל השם יתברך, השם יתברך עוזרו להשלים חפצו כראוי. וכן בגשמיות, כאשר אדם נופל לאיסורים חס ושלום וסכנות גדולים ביותר, צריך לזכור ולהאמין שכאשר יפנה באמת אל הקדוש ברוך הוא, בתפילה ובתשובה, הוא יתברך יעזרו בוודאי, וימשיך עליו הרבה חסדים וטובות. כמה סיפורים, סיפור מכל התופת שאנשים עברו, אם זה ביישובים, אם זה עכשיו במלחמות שנלחמים החיילים המתוקים שלנו. אבל בשום פנים אסור לנו להתייאש, ובוודאי לא לפחד משום דבר. כי הקדוש ברוך הוא משגיח עלינו בהשגחה מיוחדת. אומרת לנו התורה הקדושה, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב. למה לא כתוב וראית סוסים ורוכבים? אלא תדע לך לפני השם, זה כמו סוס אחד וכמו רוכב אחד. ואפילו שזה עם רב ממך, לא תירא מהם, כי אדוני אלוהיך עמך מעלך מארץ מצרים. והיה כקרובכם אל המלחמה, וניגש הכהן, היה כהן המשוח,
משוח מלחמה, שהוא היה אומר דברים בלב העם, ודיבר אל העם, ואמר אליהם, שמע ישראל, עצם העובדה שאתם אומרים שמע ישראל, אומר רש"י, אפילו אין בכם זכות אלא רק קריאת שמע בלבד, כדאי אתם שיושיע אתכם. אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, אל ירח לבבכם. אל תראו ואל תחפזו ואל תערצו מפניהם, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם. אנחנו צריכים להבין, המלחמה זה לא בנשק שיש לנו. יש לנו אמנם נשק מתוחכם, יש גם לאויבים שלנו הרבה נשק, והם יותר רבים מאיתנו, אבל אנחנו צריכים לדעת, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם. לא טנקים, ולא מעיל רוח, ומעיל גשם, ולא מטוסים. נכון שהדברים האלה זה השתדלות של הצבא שלנו, אבל אנחנו צריכים לדעת שעם כל הטכנולוגיה שיש לנו, ועם כל המטוסים, וכל הידע שיש לעם ישראל, זה רק הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכל. כל ההצלחה זה רק מאיתו התברך. כל הפגיעות, כל מה שאנחנו עושים, כל מה שאנחנו ממציאים, זה רק הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה. ואם אנחנו באים בביטחון בשם, זה הניצחון שלנו. ואומר רבי נחמן, עיקר גבורה הוא בלב, כי האדם שליבו חזק אינו פוחד משום אדם, משום דבר, ויכול לפעול לגבורות נוראות ולכבוש מלחמות חזקות על ידי חוזק ואומץ ליבו, שאינו מתיירא משום דבר ורץ המלחמה החזקה ביותר. ועם כל זה, על מה שבאמת אנחנו נשענים, זה על הקדוש ברוך הוא ועל התורה הקדושה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. כי רק בזכות התורה הקדושה יש לנו את הסייעתא דשמיא. סיפרו לי ששבוע שעבר התקשר אחד המפקדי חטיבה לאחד הרבנים, וביקש מהם, אמר להם, תדעו לכם, אנחנו מבקשים מכם, אנחנו נלחמים בשטח, אבל אנחנו יודעים שהסייעתא דשמיא זה שאתם לומדים תורה. ולכן אנחנו מבקשים מכם שתלמדו בשבילנו, שאנחנו נוכל להצליח במלחמה. אתם תלחמו במלחמתה של תורה, ואנחנו נלחם באויבים שלנו. אז תעשו לנו טובה בבקשה, אנחנו מתחננים לפניכם, תעזרו לנו. באמת אותו רב כינס אברכים ובחורים, ישבו מאות ולמדו כל הלילה למען הצלחה של החיילים שלנו. וזה באמת הסייעתא דשמיא שלהם. ואומר לנו הזוהר הקדוש, ועל דה כל מן דהשתדל באורייתא, מי שעוסק בתורה, חירו איתלה מכולה, יש לו חירות מהכל, בעלמא דין משעבודה דשאר עמין עובדי עבודה זרה. בעולם הזה חירות משעבוד שאר העמים שעובדים עבודה זרה. שום עם לא יכול לפגוע בו. וחרו בעלמא דאתי וחרות בעולם הבא, בגין דלא יתבעו מיני דינה באו עלמא כלל. שלא יתבעו ממנו דין, אדם שלומד תורה, לא יתבעו ממנו בעולם כלל. למה? כיוון שהתורה מאפסת את האדם, מיישרת אותו, נותנת להבין שרק הקדוש ברוך הוא מנהל את הכל, הוא עושה את הכל. ולכן אם אני יודע שהקדוש ברוך הוא מנהל את הכל, אז אני הולך על פי דרך התורה. ואם אני הולך על פי דרך התורה, אז אין דין בעולם הבא. ולא רק שאין דין בעולם הבא, אלא גם התורה מצילה אותו בעולם הזה מכל מיני פורענויות. וזו המלחמה האמיתית של עם ישראל. המלחמה האמיתית שלנו זה בלימוד תורה. כמה שאנחנו נותן הרבה בתורה, פחות אויבים יקומו עלינו. כמו שאומר, אמר רבי אלעזר מרבי חננה, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. ככל שיש יותר תלמידי חכמים, יש יותר שלום. סופר על הבעל שם טוב הקדוש, שהתלמידים המקורבים אליו מאוד מאוד, היה אומר להם שהם צריכים בכל כוחם ללמוד את התורה לשמה. ואמר להם, שמי שלא לומד את התורה לשמה, נוח לו שלא נברא לעולם. פעם אחת, אחד מהתלמידים של הבעל שם טוב הקדוש, רבי יחיאל מיכל, התקבל להיות רב בעיר הורודנה. ושם באותו עיר היה תלמיד אחד, תלמיד חכם, חריף מאוד מאוד, שהיה כל מה מתנגח עם רבי יחיאל מיכל. היה איזה התלמיד של הבעל השם טוב, רבי יחיאל. הוא לא רצה להתנגח עם אף אחד, והחליט לפרוש מהרבנות. מה אני צריך להיות במקום שכל מה מתנגחים בי? הוא בא סיפר את זה לרב שלו, לבעל השם טוב הקדוש, ששמע את זה הבעל השם טוב הקדוש, אמר לו, אל תדאג, יהיה בסדר. מה עשה הבעל השם טוב? התפלל לקדוש ברוך הוא שתשכח כל התורה של אותו תלמיד חכם חריף הזה
שמתנגד לרבי יחיאל מיכל. ובאמת, הוא בא להתנגח איתו, ופתאום נעלם לו כל מענה החוכמה. לא הבין. אבל ידע דבר אחד. אם זה ככה, זה בטוח שגרם לי ככה בעל שם טוב הקדוש. לכן הלך לבעל שם טוב הקדוש, ושאל אותו אם באמת התפלל עליו שתשכח ממנו התורה. אמר לו, כן. בוודאי שאני עשיתי את זה. למה אתה למדת את התורה הקדושה? בשביל להתנגח? בשביל לקנטר? בשביל להשפיל? בשביל מה למדת את זה? אותו תלמיד חכם הזה, באמת, עשה חשבון נפש, והלי לעזור בתשובה על אותו דבר. בא ביקש מהבעל שם טוב הקדוש, שיפתח לו מעייני חוכמה, ביקש, סליחה, מרבי יחיאל מיכל, והסכים הבעל שם טוב, וכך חזר לו התורה. אבל מאותם אנשים פשוטים, הבעל שם טוב דרש דבר אחד, שיהיה להם קביעות לתורה, ויכבדו תלמידי חכמים. והוא בעצמו, הבעל שם טוב, היה נזהר מאוד מאוד בכל תלמיד חכם. אפילו כל אלה שהיו מתנגדים אליו, הוא היה גם בהם תומך, ונותן להם ומשקיע בהם. למה? כי הוא ידע שהתורה זה מעל הכל. ואדם שלומד תורה כמו שצריך, לומד אותה לשמה, אף על פי שהתנגדו לדרך שלו, יש לו סייעתא דשמיא. ועד כדי כך היה כוחו גדול של הבעל שם טוב הקדוש, שכל מה שהיה גוזר, הבעל שם טוב, הקדוש ברוך הוא היה מקיים. למה? שעבד מאוד מאוד על המידה של הצניעות והענווה, על אהבת עם ישראל, וזה באמת מה שנתן לו לאחד את עם ישראל ולהתקרב לבורא עולם. אמר רב יורם, זכר צדיק לברכה, שסוד ההצלחה של האדם, אם הוא מצליח להיות כיסא ומרכבה להשם או לא. שזה היעד העיקרי של כל יהודי לקדש עצמו כמה שיותר. ואם לא הגיע לכך, אז בעצם הוא לא מציע את חובתו בעולם שלו. לכן התורה הקדושה מצווה אותנו במצוות שונות, שכל התכלית של המצוות זה שמירת הקדושה. כמו ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, והתקדשתם והייתם קדושים. כיוון שהשכינה שורה עלינו רק בהתאם לשמירת הקדושה העצמית שלנו. ולא רק זה. השמירה על החיילים שלנו בצבא תלויה בשמירת הקדושה של המחנה. כמו שהתורה הקדושה אומרת, כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך. והיה מחניך קדוש, ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. כלומר, הקדוש ברוך הוא במשך כל שעות היום מתהלך לו בתוך המחנה הצבאי של עם ישראל, שומע על כל חייל וחייל שלא יעונה לשום פגע חס ושלום. ואנחנו רואים כמה ניסים, מספרים החיילים כמה ניסים יש להם. בזכות מה זה? כמה שהקדושה יותר, ככה יש יותר שמירה עליהם. כמה שעם ישראל לומד תורה, יש שמירה עליהם. כל אמא שמתלבשת בצניעות תדע שיש על הבן שלה שמירה מיוחדת. כל אישה שמתלבשת בצניעות תדע שעל הבעל שלה יש שמירה מיוחדת. ככל שאנחנו יותר מתחזקים בנושא של קדושה וצניעות, ככה יש עלינו שמירה. אדם ששומר את העיניים שלו יש עליו שמירה מיוחדת. אדם ששומר על הקדושה יש עליו שמירה מיוחדת. וכשאנחנו רואים שבכל זאת לפעמים חס ושלום נפגעים חיילים, זה סימן שחייבים להתחזק מאוד מאוד בכל נושא הקדושה. חייבים להתחזק מאוד מאוד בנושא הצניעות. היום אישה שמקבלת על עצמה צניעות, זורקת את כל הדברים הלא טובים שלה, שתדע שהיא מגינה על הבית שלה. אין שמירה יותר מזה. כל מה שיש לנו כאן, הנשק והכיפת ברזל והאמצעי לחימה, כל זה זה אפס לעומת אדם ששומע על הקדושה ואישה ששומרת על הצניעות. שזה השמירה הכי הכי טובה שלהם. שמי ששומר בדבר הזה, יש עליו שמירה מיוחדת, יש לו סייעתא דשמיא מיוחדת. וככל שאנחנו יותר נתחזק בדברים האלה, ככה יש שמירה על החיילים שלנו יותר. ועל אחת כמה וכמה החיילים בעצמם. שהם שומעים את עצמם בדברים האלה, ידעו שיש להם השגחה פרטית מאוד מאוד גדולה. וניצלים מכל מיני מרעין בישין. אנחנו חייבים מאוד להתחזק בנושא הזה. חייבים להרבות היום בלימוד של התורה. בתפילות לעם ישראל, בקריאת תהילים, אדם שידע שלא יתעצל, שכל פרק שהוא קורא, הדבר הזה פשוט שמירה על עם ישראל. כל פרק שהוא קורא, שמירה על החיילים. כל פרק שהוא קורא, מקרב את הגאולה. ועזרת השם, בזכות הדברים האלה שאנחנו נתחזק בהם, הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.